אתה עוד ילד, ריקוד מעגל, מילים ולחן של סגיב כהן, ביצוע של שיר ונתי לוי. אנחנו מתחילים עם הפנים למרכז המעגל, צימוד 2-3 לאחור ולפנים, במקום, במקום, ושמאל מסתובבים בצד התחילוף, הפנים למרכז ממשיכים ימינה. שב, אחורה ושב, אחורה וצעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, עדיין ממשיכים ימינה עם הפנים למרכז. צימוד 2-3, סיבוב לשמאל 3, צעדה תימנית 3, סיבוב 2-3, שוב הפנים למרכז וממשיכים בסיכולים עם ניטור, זה נראה כך. סיכול, עכשיו רגל שמאל עולה למעלה, יד שמאל עולה למעלה, אחורה ו. בשמאל אותו דבר, ימין עולה למעלה, עקב ויד, אחורה ו. שבר 2, 1, 2, לאחור ולפנים ובסופה התקה. וכך מסתיים החלק הראשון. בואו נעשה אותו ברצף. בצימוד החל ו. צימוד ושתיים, שלוש וארבע, במקום במקום, סיבוב וארבע. שב, אחת שתיים שב, אחת שתיים בימין ובשמאל. צימוד 2-3, סיבוב לשמאל 2-3. צעדה 2-3, סיבוב לשמאל 2-3. אחת, אחת שתיים, אחת, אחת שתיים שב, אחת שתיים תימנית התקה. חלק שני של הריקוד. כולו הולך בצעדות תימניות וצ'אצ'ות, תנועות מזרחיות כאלה. צעדה תימנית בימין, כנס 2-3. צעדה בימין, צעדה בשמאל, פונים ימין אגב למרכז. ממשיכים החוצה באלכסונים בצעדות חילוף, כאשר הידיים מושטות קדימה. ימין וימין, שמאל ושמאל, חצי סיבוב בשתיים, אחורה וסגור, ובעצם סיימנו את הריקוד. החלק הזה שוב ברצף החל ו. בימין, כנס בשמאל, צעדה בימין, חצי פנייה. ימין וימין, שמאל ושמאל, חצי, אחורה ולסגור, נגמר. אתה עוד ילד, סגיב כהן מילים ולחן, ביצוע של שיר ונתי לוי. אני אריאל קורל והריקוד מוקדש לביתי היקרה והמקסימה נויה. חושב על אהבה ושוב לא יוצא לי להרגיש אותה אני פוגש בה לפעמים בהפתעה מהשעון בוקע צליל ההופעה כל הלילה אני חושב על השינה אך שוקע במצונות המנגינה זוכה להשחה בכל רגע רק יוכתר בהצלחה אתה עוד ילד לאן אתה קומה מהר תראה לאן הכל מוביל בסוף תגיד לי מה בוער אתה כמו הבס של הזמן המאתר בתוך השביל המתפדל אם תעצור תספיק יותר שנהנה מהמרדף עוד לא קם הקסם שאותו הדף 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 בכל רגע רק הולך ומתגבר ובינתיים מפסידים כל יום חבר מה עושים לטבע שהפך הרגל איך מונים מהכדור להתגלגל תגיד לי מה בוער